סרטון קצר על אלמנט חימום שמתפוצץ בדודי אור. כמו שאתם רואים, זה הישן. אתם רואים את הנקודה הזאת שהוא התפוצץ בפנים, הוא גם קצת עם אבנית. היה מאוד קשה להוציא אותו, אפילו עם הבוקסה של ה-55 מילימטר פה. קצת WD-40, לתת לו לשקוע על הצירים כדי לפתוח, כי הוא היה קשה. ופה ממש התעוות והיה קשה להוציא אותו מאחור. כופפתי אותו קצת תוך כדי ובעדינות, מאוד בעדינות, כדי לא להרוס את ההברגה שמה. כופפתי אותו עם זה, לאט לאט מעכתי אותו כדי להוציא אותו. זה החדש שלנו, תראו איזה יפה. נביא אלי אקספרס סטאפ, מקווה שלא יתפוצץ לנו בפנים. נביא איזה מברשת ברזל לנקות פה מסביב, אחרי שכמובן רוקנו פה את הדוד, שלא יתפרץ לנו המים מהנקודה שלנו. רוקנו אותו פה, ויאללה, העבודה. זה קיצר את כל הבית הדבר הזה.